התוכנית הזאת היא תוכנית גרועה, ואסור למגדלים האלה לקום. צריך לעצור את המהלך הזה בכל דרך אפשרית. נווה צדק יש לה אופי מיוחד. למה להרוס אותו? למה כביש לתקוע לנו, לחסום לנו את האוויר? מישהו יכול להסביר לי מה צריך שם כביש של 4 נתיבים? אני לא מבין. אתה מגיע לגרוזנברג, לאן אתה מגיע משם? לאן אתה מתפזר משם? מזעזע ממה שאני רואה. בגלל שהעירייה שמזניחה את הדרום כבר המון שנים. כל פעם יוצאת עם איזשהו פרויקט חדש לאוליגרכים. גם במנהטן לא מקימים מגדלים בווילג', בסורו, בצ'לסי, כי זה לא מתאים, כי שומרים על צביון של מקום, על סביבה, על תרבות. כל אחד צריך לחשוב מה אני יכול לעשות בשביל לעצור את השיגעון הזה. כי אם לא נעשה את זה, זה מה שיהיה. ואם זה מה שיהיה, זה יהיה דבר שאי אפשר יהיה לתקן אותו לעולם. אף אחד לא יגע לי בבית, אני גר שם 30 שנה, 40 שנה, ושם אני אשאר, והראש העיר ילך לגור איפה שהוא רוצה, שאותי יעזוב במנוחה. זה לא שאנחנו ריאקציונרים ונגד קדמה, רק אם אפשר לקחת ולספור גם אותנו בחשבון.